הלכות פסח, לקוחים מן החוברת פסקי הלכות פסח, 35 עמודים, 350 שאלות שלקוחות על ידי הרב מרדכי ציון מהספרים שלי, פשוט שאלת שלמה, פסקי שלמה, ישראל והזמנים, פשוט הכל בסדר, פירוש על קיצור שולחן ערוך, פירוש על הגדה של פסח, וכולו. כמובן לא נעבור פה ה-350. זה שאלות ותשובות בלי נימוקים. לא נעבור על 350 שאלות. סעיף אחרון, נתחיל. ליל הסדר לחייל, בית הסד, בית הצורך, כגון חייל וכוחות הביטחון. מתי הכי מוקדם אפשר להתחיל את הסדר? מפלג המנחה, כלומר שעה ורבע לפני השקיעה. אפשר להתפלל ערבית, כמובן להשלים קריאת שמע אחרי צאת הקרבים. מתי הכי מאוחר אפשר? עד עלות השחר. מותר לאכול אחרי הסדר כדי להגביר ערנות. כן, לכתחילה לאכול מצות. מותר לשתות? כן, מים, תה, קפה, מיץ. מותר במקום יין לשתות מיץ ענבים בליל הסדר? כן, לא רק חייל, כל אחד. מה הכמות המזערית של מצה שחייבים לאכול? 4 פעמים כזית. כלומר, כזית, חמישית מצה. הסבר. כזית מדורייתא, חצי ביצה, 29 סמ"ק. כזית מדרבנן, שליש ביצה. כלומר, 19 סמ"ק. עכשיו, הכזית הרביעי מדרבנן, השישי מדרבנן, הראשון מדורייתא, השני מדרבנן. מה זה הכזית השני? האם לוקחים מצה עליונה או נמוכה? כלומר, הכזית הראשון הוא מדורייתא. אבל מה שאוכלים כשניים זה מדרבנן. יוצא שאם אני אוכל שני כזיתים מדרבנן, אכלתי כזית מדורייתא. אם כן, כזית חמישית מצה. כזית, אמרנו, חמישית ביצה. ביצה, 56 סמ"ק. מצה רגילה, מצת מכונה, זה 100 סמ"ק. תמדוד. איך אפשר למדוד? עוטפים חתיכות, או חתיכה אחת, חמישית, בנייר מדבק. איך קוראים לזה? נייר שקוף מדבק. ניילון נצמד. שמים בכלי עם שנתות, ורואים. גם החזון איש כתב שכביצה זה מצה, לפי שיטת החזון איש, שהכביצה היא פי שניים. אם כן, 4 פעמים חמישית מצה. מה תכולה מזערית של כוס ל4 כוסות? רביעית, 86 סמ"ק. חצי חוט, כוס חד פעמית רגילה מפלסטיק. בגימטריה כוס. חזון איש, בגימטריה כוס הגון, 150. מה הכמות המזערית שיש לשתות? מלוא לוגמיו, 43 סמ"ק, חצי מהכמות הנ"ל. נושא הבא, חמץ שמותר להכשיר. כן. יש
יש חיילים שמתחילים את הליל הסדר מאוד מאוחר. יש להם את הלכות להפסיק לבד אחרי חצות? אמרנו, עד עלות השחר. מה אני יכול לראה? עד, מתי? מה אתה הכי מאוחר אפשר? עד עלות השחר. אתה מתייסב אצלי. בתשע, עשר, אחת, עשרה, שתים עשרה, בלילה, עם פתק עד עלות השחר. כי אתה לא מקשיב לפקודות של המפקד. בסדר. מה נראה עכשיו? חמץ שמותר להשאיר. האם מותר לתת בגדים למכבסה קודם פסח ומסתמה יחפשו בכל המועד ואפשר שהמילן שמשתמשים כדי להקשותם הוא של חמץ? אסור. ומסתמה יחפשו בכל המועד. אם יודעים שיחפשו במילן, ואם יש ספק, מותר. על פי רוב, בימינו, לא מחפשים בגדים במילן. הם יציבים. האם יש לקנות מפות חדש? מה? מצד לתת לאנשים לחפש בכל המועד. מה אתה אומר? מצד לחפש בכל המועד. גם זה לא בסדר. ומסתמה יחפשו בכל המועד. אתה מתייצב? מסתמה יחפשו בכל המועד, ואפשר שהמילן שמשתמשים כדי להקשות על מושב חמד. שני נימוקים. אתה מתייצב עם פתק וכו'. כן? לגבי כביסה בכל המועד. אסור לחבש, אלא אם כן אין מה ללבוש. כגון מי שיש לו ילדים, שכל יום מלכלכים ארבע חולצות, שמונה מכנסיים, 400 גרביים וכן הלאה. אז אין ברירה. השאלה היא האם אפשר להוסיף משלי לכביסה שהיא הכרחית. ממילא אני מחבס, אני יכול להוסיף. יש אוסרים, יש מתירים. בכסף הזה לא נלמד 350 שירות. גיוץ נחשב כביסה? לא, גיוץ זה לא בעיה. פעם גיוץ זה היה סיפור קשה מאוד. אסור לגייץ יום שישי אחרי הצהריים וזה. היום גיוץ זה לימד יזם וזה. שום דבר. אבל אותו דבר כביסה, גם כביסה זה כביסה הרפונה ולחוץ כפתור. אתה אומר שזה לא בעיה לחבש בכל המועד. טוב, אבל כביסה, חכמים גזרו בפירוש. לא משנה קשה לא קשה. גיוץ זה בגלל הקושי. האם יש לקנות מפות חדשות לפסח? מן הכתוב. אך מן הדין די לחבש ואין צורך לפתוח את התפירות. כי אולי בפנים זה. אפשר גם לשים ניילון. על המפה. זה גם רעיון טוב כדי לא להחליף מפה כל ארוחה, במיוחד מי שיש לו ילדים קטנים, והוא עושה חגיגה שלמה מלכלך. 700 מפות ליום. הרב אמר אתמול ש... יש לו קבוצה של ילדים, שזה גם אם נשאר בשביבית בכיס, אז זה לא פוסל, נכון? מה, אם? גם אם נשאר בסביבית בכיס של מהבגד, זה לא פוסל. זה לא פוסל. לאכילת כלב. נכון, נכון. אז הרב אמר הציע להשאיר כמות בגדים מסוימת לפסח. נכון, נכון. אז אפשר להשאיר כמות קטנה למרות שאני יודע שהיא תיגמר לי בפסח, ואני אתן לכבס את זה בפסח, את הכמות הזו? כן, אפשר, אבל אנשים לא עושים את זה. למה להתרקם? האם מזון שיש בו חומצת לימון המופק מהמילן חיטה הוא כשר לפסח? תשובה אינו כשר לפסח. חומצת לימון זה לא לימון. כל קשר עם המילה לימון מקרי בהחלט. זה יכול להיות מהמילן חיטה. האם סיגריות אין חמץ? סיגריות אינן חמץ. אך הן אסורות כל השנה.
גם מדין ונשמרתם, סיכון, ובעיקר מדין, דבר לא בריא. רמב״ם, דעות, פרק ד' או חולה. כן. אם זה מהמילה נחיתה. איך אפשר לדעת? מסתכלים בתוכנית או בזה. האם מברכים, זה לא כתוב פה, האם מברכים על סיגריה? ברכות הנהנים. א', לא קבעו על זה ברכה. ב', הסיגריה הראשונה שילד מעשן זה בשירותים, ושם אי אפשר לברך. האם תרופה לשימוש חיצוני ולא לאכילה צריכה הכשר לפסח? לא, כי זה לא אוכל. וחומר חיטוי, ולגבי חומר חיטוי, יש מקילים, יש מחמירים. מותר לקחת תרופה בפסח. מותר אם היא חסרת טעם. ואפילו אם יש לה ציפוי סוכר, אבל הסוכר בעצמו אינו חמץ. אז התרופה טעימה, אבל הטעים הוא לא חמץ. אז למה בקטלוג של קופת חולים יש 50 עמודים מרשימת כל התרופות? כתוב בעמוד הראשון. כל תרופה חסרת טעם היא כשרה. זה שירות לבן אדם, שהוא רוצה תשובות מן המוכן. תרופה הומאופתית כשרה לפסח. תשובה רק בתנאי שאין בה אלכוהול על בסיס ריטה. מלבד שזה לא מועיל כלום, תרופה הומאופתית. זה לא נכון. זה מועיל לכיס של הבן אדם שמוכר. ומצווה גדולה להתפרנס, תורה ועבודה וכו'. זה לא מועיל כלום ניק. הרי תרופה הומאופתית, זה עובר דילול. דילול, דילול, דילול. דילול, איך? 100 פעמים מדללים. כלומר, אם יש כמות התחלתית, מה שיש בסוף זה 10 בחזקת מינוס 10. מינוס 100. מספר אבוקדרו. 6.23 כפול 6 10 בחזקת 23. כלומר, ב-180 גרם מים יש 6 כפול 10 בחזקת 23 מולקולות. אבל אם זה אתה מדלל 100 פעמים, לא נשאר אף מולקולה. כלום. הם מתרצים, אבל נשאר הרושם. זה כזה מושג של אריזל, הרושם. טוב. מותר לקנות אחרי פסח תרופה ממקום שאולי לא עשה מכירת חמץ. מותר. חמץ שווה פסח, אסור מדרבנן, ספק מדרבנן, מותר. סבון, דאודורנט, משחות וחומרי קוסמטיקה צריכים הכשר לפסח? לא. נפסל לאכילת כלב. משחות. אתמול סיפרתי, אבל נספר עוד פעם, כי זה מוצא חן בעיניי. אחד ששאל את הגרית סולובייצ'יק למשרת שיניים, זה כשר, אומר כן, זה נפסל אכילת כלב. אומר, אבל הכלב שלי אכל, ואתה מאמין לכלב שלך, ואתה מאמין לי. טוב. בושם צריך הכשר לפסח. כן, כי יכול להיות שיש אלכוהול על בסיס חיטה, והבושם הוא לא נפסל לאכילה ולשתייה. כשאני הייתי ברוסיה, שירו את האלכוהול, אני שותים בושם. כן. למה זה שאתה
שפעם חיילים ברוסיה היו שותים בוסם, לא זה לא נפסל, היום אף אחד לא אוכל בוסם. היום אף אחד לא שותה בוסם, כי יש הרבה אלכוהול ברוסיה. ירידת הדורות, ירידת הדורות. אבל לא משנה. הבוסם הוא לא נפסל לשתייה. אפשר. אתה מתייצב אצלי עם בוסם 10 פעמים ושותה. משרת שיניים צריך כשר לפסח, התחיל הראוי שמשרת שיניים צריך כשר לפסח. מפה צריכים כשר לפסח, לא. אומרים ניקוויסה בו נפקת כביסה בו חדומה, צריכים כשר לפסח, לא. י' א', מותר, ת' י', מותר לגור או לעבור ליד מאפייה, פה לא כתוב שין, אתה מפותר. מותר לגור או לעבור ליד מאפיות של גויים שנודף מהם ריח חמץ בפסח. כל מראה וריח, אין בזה, אין ימילה. בתנאי, רק להיזהר שלא לכוון ליהנות מהריח. אחרי זה נקרא הנאה שבא לו לאדם בעל כוחו. אבל הוא לא צריך ללב. ומה אם זה מאפייה של יהודים? אין מאפייה של יהודים בפסח. אין. לימוד זכות, כלל ישראל. צריך לשפשף כלים שמוכרים לנוכרי. לא. דיברנו אתמול, פירורים פה. זה. צריך למכור במחירת חמץ את כלי הכסף הגביעים הנמצאים בווטרין, בויטרינה שבסלון. יש להיזהר. ולהזהיר למכור במחירת חמץ את כלי הכסף הגביעים הנמצאים בווטרינה שבסלון, שמשתמשים בהם במשך כל ימות השנה, ויניח מדביקה וכדומה הדלתות הוויטרינה לסימן שמכור לנוכרי. מכיוון שמכורים לנוכרי, מותר להשאירם בפסח, אף שיד אדם מגעת שם. למה? אנשים עלולים להשתמש בהם. איזה חמץ יש? אז אסור להשתמש, איך להשתמש? איזה חמץ, איפה צורכים בהם חמץ? לא, אולי הוא שתה בירה. אז מה? קר. זה קר. אולי הוא שתה דייסה. מה? בדיעבד. אז זה בדיעבד. כן. בכיור מתערבב עם שאריות, זה החום, זה החשש. האם מותר לאכול בשולחן אחד עם נוכרי שאוכל חמץ? אסור. אפילו בשולחן גדול. שמא יאכל קצת וזה. גמרנו נושא הזה. נושא אחר. זה נושא מעניין. דינים שונים. כף דלת. מה לעשות עם כלי שנבלע בו חמץ בפסח ורוצה להשתמש בו בפסח הבא? נבלע חמץ בפסח בטעות. נהגו שמגילים את הכלי שנתבשל בו משהו, אבל שאר הכלים שירו לתוכם מכלי זה מתירים להשתמש בהם בלי הגב. האם צריך לי... דבר יקר, לא לסמוך על מכירת חמץ, זה חומרה. מן הדין אפשר למכור חמץ, אבל בלי שחמץ אסור מן התורה. מותר לעשות היתר עסקה, אבל בלי שריבית אסורה מן התורה. מותר למכור מבקירה, שלא יהיה קדושת בכור, את האוזן לגוי. אבל שזה מדורייתא. כי הרמה מותרת. הדבר היחיד שאסור זה היתר מכירה בשנת שמיטה. כי זה מדרבנן.
שמיטה בימינו. אז זה יותר חמור. אפשר להתווכח עם התורה, אפשר להתווכח עם רבנן. הרב אמר רק על יקר, מה עם דברים... מה? דיס לדברים שהם לא יקרים. עכשיו, אם זה לא יקר, תמכור, או תאכל, או תשים למטה בשולחן. אם זה יקר, מותר לך למכור. וויסקי זה חמץ. זה יקר. וודקה זה גם יקר. זה רעל, זה גם זה, אבל זה יקר. אז אתה יכול למכור. או מי שיש לו, הוא אני. זה יקר, הוא אני. הוא יכול למכור. אבל מעיקר הדין, דבר שהוא לא יקר. אפשר למכור? אפשר למכור הכל. אבל נהגו להחמיר. אז מה שעושים, החמץ הסגור, אנשים ארגוני צדקה אוספים אותו. שמים במחסן גדול, וזה יקר. אז הם כוללים במחירה, ופסח מחלקים. הרב, כל מיני דברים של מטבח, לא יודע מה, של אפייה, שהם נוגעים בחמץ, נוגעים ב... אבל הם דברים... כל זה ספק. ספק חמץ, אין בעיה, לא צריך להחמיר. ריבה, אולי נפל פירור בריבה, כמו זה. כל הספקות מוכרים. תערובת חמץ. מה? תערובת חמץ, אפשר למכור? תערובת זה בעיה. רגע, אנחנו רוצים ללמוד הלכות מכירה, אני רואה. תלמידי ישיבות, חוש מסחרי. מכירת חמץ, ט"ו. במקרה של אונס גמור, כגון שלא יודע מהחמץ, או שער אונס, שלא יהיה בכוחו לבאר או למכור את החמץ, הוא ביטל אותו, מותר באנרכיה פסח, מותר. יש מתירים רק בפסד ברור. האם מותר לקנות לפני פסח מופלטות למימונה ולכלול אותן במכירת חמץ, כדי שתהיינה מוכנות לשימוש מיד אחרי החג? תשובה, יש מתירים לקנות לפני פסח מופלטות למימונה וכוון וכוון זה, שזה מוכנות וכוון, יש אוסרים. למה יש אוסרים? כי כשאתה מוכר חמץ, מחירה אמיתית שהגוי יכול לבוא לקחת, ופה אתה לא רוצה שייקח. נוסף לכך, זה שעת הדחק שהיא מופלטה במימונה. למה? כי הפוליטיקאים האשכנזים באים למימונה כדי להראות, לא יודע מה להראות, להראות שהם בעד ספרדים. אז הפוליטיקאים באים, ודאי. טוב, זה ודאי ממלכתיות ופיקוח נפש של המדינה וכל וכל. הרב, קמח זה חמץ? קמח זה ספק חמץ. אותו אפשר לשמור על המימון. למכור. אבל, איך קוראים לזה? שיבולת שועל, כזה, זה עבר טיפול במים, אז זה חמץ גמור. הרב, שמעתי שהנציג של הרבנות הראשית, הוא אמר שמי שמחמיר בחמץ ודאי, בפיתוק חמץ, הוא אמר שקמח זה חמץ. כאילו, כמשהו בדק, לא יודע. יש אומרים ככה, כי החיטה היא מאוד קשה לטחון. המטחנה תישבר, השיניים יתקדשו. אז מרטיבים, מרטיבים. אז אם זה רטוב, זה מחמיץ. תשובה, מרטיבים. טוחנים ומייבשים, אחרי זה יירקב. וכל התהליך הזה הוא פחות מחיים מינוטן. כלומר, 18 דקות. מותר לקרוא חמץ ללא שום פיקפוק. כן, לכתחילה יש לתחתן מראש, לגמור את כל החמץ הגמור לפני פסח, למכור רק אם יש הפסד גדול, או דברים שהם רק חשש חמץ.
האם הרב או בית הדין יכולים למכור חמצו של אדם שלא ביקש מהם? כן. למה? זכים לאדם שלא בפניו. אבל אתה לא יכול למכור בשביל הבן דוד שלך שאוכל חמץ. זה לא חל. זה חוכא ואטלולא. אבל אם הוא לא אוכל חמץ, אתה יכול למכור. האם אפשר לשלוח ילד או גוי להביא לרב את הרשימה של מכירת חמץ או לא, כי אין להם דין שליחות? כן, זה לא משנה. הוא קיבל את הפתק, הפתק זה דין שליחות. אגב, אפשר גם שליחות בטלפון, גם שליחות באינטרנט. אם תוך ימי הפסח מת הגוי שקנה את החמץ, החמץ מותר לאחר הפסח, מותר. רק פחדת לכתוב מותר, אז כתבת מורת. כי אם אתה, עשו לך משפט, זה. חמץ שנמכר לנוכרי בתוך ימי הפסח נתגייר. מותר החמץ אחר הפסח, מותר. וטוב שיערבו חד בטרי. האם מכירת חמץ צריכה להיות על פי חוקי המקום? לא. אז יש כל מיני חוקים בכל מדינה, מספיק. מה הדין? אגודת צדקה וחסד ששכחה למכור חמץ לנוכרי. אין החמץ נאסר לאחר הפסח באכילה בהנאה, משום שחברי האגודה או הגזבר לא עברו על בל יראה או בל ימצא, שהרי אין החמץ שלהם ואין הם חייבים בחיותו, אלא ממונים לחלקם לנהיים. זה לא שלהם, הם אחראים. חידוש. כמו אגודה שיתופית ואגודה וזה. מה הדין מי ששכח למכור חמצו לנוכרי ונזכר בערב פסח לאחר חצות? באופן פשוט אין להתיר חצותיו בענה. אפשר לתת לו גוי במתנה, וגוי יכניסנו לרשותו, ואם ירצה, שיחזיר לך הפסח, אם הוא רוצה. הרב, כן. הוא עושה ביטול של החמץ. אם עושים ביטול, זה בסדר. אבל לא עושים ביטול של החמץ ממש. הוא לא מתכוון לעשות ביטול. הוא עושה ביטול פה ושם, נשכח באיזה פינה או משהו. אבל אם יש חמץ ממש ממש, הוא לא עושה ביטול. אם מוצאים אחרי פסח חמץ בחדר ילדים ששחררו לבאר מה דינו. לגבי יתום קטן זו מחלוקת אם אסור משום חמץ שעבר עליו הפסח כי הוא כנס ולא שייך לקנוס קטן. אבל כאן זה שייך להורים. לכן הוא אסור. מה דין כלים שבישלו בהם חמץ שעבר עליו הפסח? הם צריכים עגלה? ואף כלי חרס, מדלג. את זין. האם אדם שחותן מכרת חמץ חייב להבין מה משמעותה? כן. זה גם כתוב באורח משפט, שרב גוג. לכן באמת צריך ללמוד ללכות מכרת חמץ, כי הם מפוזרים בכל גדולי הפוסקים. אבל דיעבד, כיוון שחתם מחלה. מה הדין אם אדם מוכר חמצו שתי פעמים ויותר? על ידי רבנים שונים המוכרים לנוכרי אחד. אין בזה שום חשש. מותר למכור חמץ לנוכרית, אך כמובן בלי לחיצת היד. מותר. יש צורך להטביל כלים אחרי מכירת חמץ? לא. כי לא מוכרים את הכלים. אבל אם הוא מכר את הכלים, אז הם היו של גוי, לא של גוי. כי הגוי לא משלם, אז זה מפריע, המכירה מתבטלת. כאשר אדם מוכר לרב את החמץ לפני פסח, צריך לעשות קניין? לא. מותר למכור חמץ בטלפון, מכתב, אינטרנט או מסרון? מותר. מותר לגוי או קטן ללכת לרב ולומר לו שממנהו שליח שימכור חמצו? מותר.
מתחילה יחתום על הרשאה, יוכל לשלוח את הכתב וזה. יש חובה לשלם לרב על מחירת החמץ? לא. אף על פי שככה נהוג. אבל כי הרב אין לו פרנסה. זה בחוץ לארץ, אין לו פרנסה. אז זה הזדמנות לכבד וזה וזה. אבל לא, זה לא קשור. כן. אז איפה הוא גר ברחוב? הומלס. גבעה זה לא כתובת. רגע, אתה בעד פינוי גבעה? בכוח פינו, אז אין לו כתובת. גבעה זה כתובת. גם הומלס. אז מה? א' זה כתובת. ב' מה יהיה עם הומלס? איך אומרים הומלס? חסר דיור. מה? אז הוא כותב, בלי כתובת, אצלי בתיק, או בכל מקום שיש. רב שקיבל הרשאה למכור חמץ בני העיר וחלה ומת, טוב. חדר שנמצא בו החמץ הנמכר, אפשר להשתמש בו? לא. יש לסגור ממפתח ולא יבוא להשתמש בהם בפסח, ואם אין מנעול לדלת ידביק פיסת נייר וירשום עליה חמץ או מכור לנוכרי או איזשהו סימן אחר שיהיה לו להכיר. אם מוכר לנוכרי ארונות שבתוך חדר שמשתמש בפסח, מה צריך לעשות? צריך להזכיר לנוכרי את המקום שארון עומד עליו, מדלג. האם יש חיוב מזוזה לחדר הנמכר לגוי? כן. ולא צריך לקבוע מחדש הרי פסח. מותר לגוי שמאחר את החמץ לעבור בבית, להגיע לחמצו. המנהג להוסיף בשטר המכירה, פסקה אומרת שמותר לנו דריסת דרגל במקומות שנקרא לגוי. כן. הגוי יכול לבוא לשתות את הוויסקי של כולם וזה? בוודאי, זה שלא. זה קרה הרבה. היו מוכרים את החמץ לגוי, והיית בצורת, ולא היה מה לאכול, והוא לא ביטל את המכירה, לקח את כל החמץ ואכל. הוא צריך לשלם, לא? הוא לא אכפת לו לשלם. אין מה לאכול. כי המכירה חלה, זה מכירה ממש. הוא מעשה, ביר הקודש מברק, ששמו כל החמץ של הבית באיזה מחסן, ומכרו כל מה שיש במחסן לגוי. אחרי פסח, הוא לא רצה לבטל. היו שם אופניים, מכונת כביסה, היו מאוד נבוכים. הם לא יכולים לומר לו שהמכירה, שהוא חייב. אחרי אתה עושה סרוק מהמכירה, אמרו לו, תראה זה שלך. אבל אנחנו ממליצים לך שתבטל את המכירה. מכירים את הלשון ממליצים? זה במאפיה, כן, ממליצים. אם הוא מופיע בסעיף בחוזה, הסרירות שאסור להזכיר את הדירה לאחר, מותר להזכיר לגוי במחירת חמץ. כן, יש פרטים. בעלי חברת השקעות, בעלי מניות, תוכניות חיסכון, ממשלתיות, חברות ביטוח, אדם חילוני שעשה מכירת חמץ, ועושה סחורה בחמצו, וכו' וכו'. עד כאן היום. כן. מי שרוצה את הדפים האלה, יכול לבקש מהרב מרדכי ציון תמורת תשלום. פריחיות אורז. אני אסביר, אם זה בגלל שיש בעסקים וחשש וכו' וכו', שיש חיטים שיגעו בהם מים. רגע, הפריחיות מה? פריחיות אורז. התהליך של הפריחיות אורז זה פשוט לוקחים אורז, שמים אותו בתוך משהו חם, ואז כמו פופקורן, הוא נהיה... נו, אז מה השאלה? אז זה לא נוגע במים, אפילו אם היה חיטים בפנים.
אז אפילו אם האפיקים בפנים, זה לא נוגע במים. אתה אומר, אם היו, אם היה גרעין, חיצה, בפנים, זה לא נוגע במים. ולכן? אז לכאורה, לא התשובה של... אתה שואל, האם מותר לאכול גרעין חיצה שאני כותף, שלא בושל? זאת השאלה, נכון? לא, אני שואל גם זה, אבל בנוסף לכך, האם התשובה שעשו קטניות בגלל א' ב' ג' אתה אומר, עשו שונגים, עשו קטניות, שמה יהיה גרעין. אז אתה אומר, והקטניות האלה כן לא. בסדר, זה גזירה כוללת. שלא נכנסים לפרטים. קטניות אלה או קטניות אלה. כי עשו קטניות, שמה יהיה שם גרגיר חיטה. ואם אני בודק שלוש פעמים, אז צריך להיות בסדר. ככה נוהגים הספרדים. בודקים שלוש פעמים. אבל אשכנזים לא סומכים על זה. איך אתה יודע שאתה בודק טוב? ומעשה שהספרדים בדקו שלוש פעמים והיה גרעין חיטה. אמר החידה, מוכל טובות. לכן מרוקאים לא אוכלים קטניות. בשביל מה להיכנס לסיכון? ואם הצליחו, שנייה, לא זה... יצליחו מתישהו. שבקטניות לא יהיה חשש כזה. זה גזירה כוללת. אתה לא... צריך בדין גדול בחוכמה ובמניין. ואם כבר אתה שואל, לפעמים בליל הסדר, באמצע מישהו דופק בדלת. אני על סף עילפון. אשכנזים הכי מוכרים. שלא לאכול או שהיה ראוי לאסור? היה ראוי לאסור. אם החכמים היה להם כוח, היו עוזרים דבר כזה, כי זה פי עשר יותר מסוכן מקטניות. כי קטניות זה גם אסור, לא רק בגלל שמה יש גרגיר, אלא מה שמה יתחלף. חיטה וקמח קטניות. הוא חושב שזה קמח קטניות וזה קמח חיטה. אז זה נופל הנימוק הזה. ופה ודאי יכול להתבלבל. החכמים יוצרים לאסור, אבל איך אפשר לאסור? איזה ידור, מה זה? מה, פיקוח נפש? מה, מה, לא... לא יאכלו בורקה, אז מה, מה... ויצא נפשו, ונראה. הרב, האם הקטניות מכילות גם חיטה?
מכינים אותם, ממש נגיד, הכינו מצה מקטניות. באותם תנאים שמכינים מצה, חיים מינות והכל, בהשגחה יתרה, הכינו... למה איזה... זה לא יכול להיות יותר חמור מהסיבה שבגלל הגזור לכאורה, לא? ככה כותב רבי יעקב עמדן, אתה לא יכול לאסור בקטניות יותר ממה שאתה אוסר במצה. לא יכול להיות שבמצה זה בסדר, ובקטניות זה לא בסדר. מה, יפה כוח הבן מכוח האב. ויש אנשים, מצה עשירה. אשכנזים לא אוכלים, ספרדים אוכלים. למה אשכנזים לא אוכלים? מה זה מצה עשירה? היא מיץ. אבל מיץ לא מחמיץ, במקום מים. כך אומרים הספרדים. אשכנזים, מיץ, מחמיץ יותר. אבל יש שאשכנזים מוכרים מצה עשירה פחות מחיים מינותן. אז זה צריך להיות מותר. גם לאשכנזים מצה עשירה. סיום. לכבוד פסח, חג החירות, רבי יהודה הלוי. תמיד שואלים, אנחנו בעד חירות, והדתיים הכל אסור, ומכירים. עבדי זמן, עבדי עבדים הם. עבד השם הוא לבד חופשי. על כן, בבקש כל אנוש חלקו, חלקי השם, אמרה נפשי. מה המקור במשנה? אבות, פרק ו', אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתלמוד תורה. איפה יש מקור בתורה? כי לי בני ישראל עבדים. ובגמרא, עבדי הם ולא עבדים לעבדים. איפה כתוב במגילת איכה? חלקי השם אמרה נפשי, על כן אוכיל לו. שיר מפורסם של רבי יהודה הלוי, נמצא בספרים של הראשונים, כגון ספר הישר, שערי עבודה של רבי נויאנה גירונדי, שערי תשובה מפורסם, אבל יש גם שערי עבודה. אז במקום להיות עבדים לעבדים, צריך להיות ישירות עבד השם. עד כאן היום, בעזרת השם.